מבנים. אתם יודעים, אני רוצה להראות לכם פה משהו בעניין של בדק בית. אני מסתובב עם פרוז'קטור, כן? רוצה שתראו משהו. בדרך כלל, כשאנשים בודקים את הבית שלהם, כשהם מקבלים דירה, אז הם רוצים שיהיה הרבה אור וזה, ופה ושם כל מיני עניינים. ודווקא במקרים של חושך הרבה פעמים, שתראו הרבה פעמים אני מחשיך את הדירה, ועובד עם הפרוז'קטור, דווקא בחושך אתה הרבה פעמים רואה דברים שאתה לא מצליח לראות אותם באור, כי דרך הפנס אתה בעצם הוא מבליט לך את הפגמים. לצורך העניין, זה לא שמתי לב אליו, תראו את הגימור פה. ברגע שאתה מחשיך את החדר, ואתה נותן זווית עם הפנס, אתה מתחיל לראות בעצם את הפגמים. אתה רואים פה את כל הסדק הזה שם, כל הגימור הזה, הארוך מתחת. הרבה פעמים שאין לי, במצבים אחרים אני פשוט לא יכול לבדוק את זה, לא יכול לראות את זה כשיש אור. דווקא כשיש חושך יש לי יותר שליטה הרבה פעמים. רואים ממש את העבודות צבע, גם על הריצוף, אפשר לראות פה את הלכלוך על הריצוף, ניתן זומים, כן? אפשר לראות. דווקא הרבה פעמים בחושך עם פרוז'קטור, זה שתראו פה לצורך העניין. אתם רואים את הגימורים פה? מעל הפאנל, פה את זה, כל אלה. דברים שבאור רואים אותם פחות, ודווקא בחושך, בעבודה נכונה, בזווית נכונה, אתה רואה באמת את העבודות צבע. באמת העבודות צבע, את הגליות בקירות, כל הדברים האלה. נגיד, באור אם הייתי שם לכם לא הייתם רואים את זה עכשיו. אתם רואים כתמים וגימורים, דברים כאלה, במיוחד עם הצבע הלבן. ברגע שמחשיכים ועובדים עם הפרוז'קטור, אפשר לראות דברים אחרת לגמרי.